כן, אני מלמד את הילדים שלי להיות תחרותיים. אין בזה שום דבר רע. אז אני מלמד אותם יחד עם זאת גם איך להפסיד, ומה קורה אם אתה מפסיד, כי להפסיד זה לראות במה אתה יכול להשתפר. כשלקחתי את הילדים שלי לקארטינג, ממש מפתיע שהילדים שלי אוהבים ספורט מוטורי, לקחתי את שלושת בניי לקארטינג, ומה לעשות שהבן שבע נוסע יותר מהר מהבן תשע. מה שנוצר שהבן שבע סימן לעצמו מטרה לעקוף את הבן 13, והבן תשע רוצה לברוח מהבן שבע ולעקוף אותו בחזרה, וכל אחד מהם מסתכל איפה הוא יכול להשתפר. כשאתה נמצא במוד תחרותי, אתה כל הזמן חותר להשתפר. כשאתה לא בתחרות, אתה הולך אחורה. תשימו לב, ביום שהגעתם ליעד שלכם בעסק והפסקתם לדחוף קדימה, זה היום שהתחלתם ללכת אחורה. קחו מחלקה, תנו ליעד, יגיע ליעד. אל תיתנו ליעד חדש והיא תתחיל ללכת אחורה. הישגיות זה דבר חשוב. לוזרים מלמדים אתכם שזה לא צריך להיות תחרותי. לוזרים אומרים לכם שהמקום הראשון לא חשוב. לא ראיתי אף פעם בן אדם שהולך לתחרות בשביל להיות מקום שני או שלישי. מי זוכר אותו בכלל, את השני או את השלישי? אם אתה הולך בשביל הספורט, איך לעשות פילאטיס או לא יודע מה, משהו שעושה לך כיף, באמת זה משהו אחר, זה בשביל הבריאות. כשאני הולך לתחרות ואני רוצה לנצח, אני נותן את כל מה שיש לי. אני לוחץ, אני עושה מאמץ. למה? כי רק ככה אתה מגיע לדברים בחיים. אם אתה באמת רוצה להשיג משהו, לא יכול להיות שלא תלך ותילחם עליו. אז חברים, מה התחרות שלכם? על מה אתם נלחמים? מה היעד שלכם? מי המתחרה שלכם? את מי אתם רוצים להשיג? אם לא תבואו חדורי מלחמה בכל פעם שאתם מגיעים לעשות משהו, ואם לא תסיקו את המסקנות כל פעם שאתם מפסידים, איך להצליח לנצח בפעם בה את מי שרציתם, איך תשתפרו? חברים, אני מקווה שטיפה נתתי לכם מוטיבציה ככה על הבוקר. אם כן, פרגנו, מוזמנים לתת לנו 5 כוכבים בפייסבוק או 5 כוכבים בגוגל, או פשוט לשתף את הסרטון, או גם וגם, מה שבא לכם. שיהיה לנו אחלה יום, אוהב אתכם. ביי ביי.